יש סופרות שעומדות, הן יכולות להתחיל לתקן, חבל על הזמן. זה, אין לך אפילו מה לגעת בו, תעשה פה ערימה של מת, מה שמת, מת. זה נראה לי בסדר, בסדר, האבזם הזה בסדר. תעבור אחד אחד, תראה איזה יופי של תיק, באמת, יופי של תיק, וואי קיי קיי כולם. יפה מאוד. טל, תמצאי לי בבקשה את הספרי של, של הרוחסנים. אתה שומע שהרוחסן קשה לו. למה קשה לו? הוא קיבל לכלוך. קיבל את עזה, כן, כן. של מי הווסט הזה? שעות מג? כן. מה עוד פה? אין לך את הביצה בכן? של מי זה? פה צריך להחליף ריצ'ואט. מישהו פנוי? אתה לא סמכות? אבל עוד שנייה היא גם מרחחות. בחור שולח לי תמונות של טנק, אומר לי, תקשיב, אנחנו חיים פה בתת תנאים. אמרתי לו, סבבה. מה אתה צריך? אמר לי, אני רוצה מטבח, אני רוצה מקלחת, אני רוצה שירותים, אני רוצה ארון בגדים. אמרתי לו, אחי, תקביר לכל, אבל אני צריך את הטנק אצלי. הוא אומר לי, מה זאת אומרת טנק אצלי? אמרתי לו, תביא את הטנק, נעשה לך מה שאתה רוצה. אמר לי, מה זאת אומרת אצלך? אני אומר לו, בקריאת מלאכי, אתה רוצה שאני אבנה דברים, צריך לבנות על הטנק. אמר לי, לא, לא, תבוא, אני בעזה, תבוא אליי. אני אומר לו, בסדר, אבל אתה בתוך עזה, איך אני אזמן לך את הטנק? אליק שמש מכפר ורבורג, אבא לשלושה בנים, ויש לי סדנה שנקראת דה וינצ'י. אנחנו הקמנו מתפרה ניידת, המלאכייה, שתופרת ציוד תיקונים לכל החיילים. דן והראל תרמו לנו אוטובוס, יש ארבע מכונות תפירה. זאת הראשונה שצריך להחליף. כמה? היא עובדת יותר טוב מכולם. כן, כן, הוא לא דיבר אלייך, הוא לא דיבר אלייך. יש את כל הציוד, בדים, רשתות, רצועות, סקוטשים, אבזמים. יש מים, יש קיור, פליק בנה לנו פשוט פה מחסן. יש להם פה כובעים, יש כיסוי שעון, חגורות לנגב, קוצות דרייפיט. וזה בעצם אוטובוס הקסמים שלנו. היום הראשון היה וואו. כשאתה הולך מרעיון שנמצא בראש שלך לתוצאה, זה וואו. כי אתה אומר, וואלה, זה עובד, זה עובד. אז ביום הראשון היה 50 פניות. ביום השני היה 150 פניות. ביום השלישי היה 500 פניות. אתה אומר, איפה, לאן הלכתם? כולה, אמרתי, אני אעזור לכם קצת. הגיעו לו. חמים שהיו צריכים המון, המון ציוד מאפס, לתפוס קנה של מג או קנה של רובץ אלפים. לאדם בא לך עם צורך והפכת אותו מצורך מהמילים שהוא אמר למוצר. טק, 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 ביניהם רצועה וגומי, איקס. בא עם פנטזיה, עם חלום, אני רוצה כיפה לזה, אני רוצה לתפוס את זה לזה. זה כמו שהוא יגיד לך, אני רוצה לעשות מנסה לבן אדם שישב עליי מאחורה. לא, אבל בן אדם שוקל 70 קילו. זה בסדר, אבל זה הצורך. להעריך את הרצועה בשביל מה? איזה גודל הוא הבחור? כמה גדול, חבר'ה, אני יכול לעשות רצועה לירח. העתיק קטן, הוא גדול. אחד לעכבר. הוא רוצה שתתפוס לו אותו פה, הוא רוצה שתתפוס אותו פה. הם עושים שימושים שזה לא לטלוויזיה. יש מישהו שרוצה שנעשה לו זיוות במסוק. אמרתי לו, אחי, זה לא יכול ללחות לי פה, זה בעיה. בן אדם מצלצל, אומר לך, תגיד, יש לך מוצץ? אמרתי לו, אחי, יש לי ילדים, אבל הם סיימו. אם אתה רוצה, אני אלך לסופר פאם. אומר לי, לא, לא, שמים בזה את המדונה. אמרתי לו, אני לא יודע. בוא תשלח לי תמונה, ציור, משהו. תבין שזה תא כזה קטן, ככה. שימי לב רק שזה זכר לזכר. זהו. היום יש פה כמעט כל יום 4-5 מתנדבים שבאים לתפור. הייתי המלאכית בצבא, והבנתי שצריכים הרבה אנשים שיודעים לתפור, אז כן, התנדדתי.
דש של מי? שפה שלכם? אני תופרת ביום יום בכלל סמלות ודברים כאלה. הפצעתי בצבא, אז מילואים בתור לוחמת אני לא כזה יכולה לעשות. אבל הנה, מצאתי את עצמי כאן. עולה מאוד גדולה. אפשר לעשות קישור לזה? תעשי נפוך, תראי, את זה תתפרי קודם כל לקצה ארוך. ואחר כך תתחיל, תחברי את זה לפה, יהיה לך הרבה יותר קל. ציפ חיים בסוף. מה שמגן עליהם, וזה הווסטים שלהם. כל הדברים שהם סוחבים איתם, ממש עושה להם טוב, וזה גם ממש משמח לראות את זה. נזכית פה לא, בשביצרת זה לא חיילית, בזכות מתפרה דה וינצ'י, היה לי דבר כזה, סודר. הבדל בין סדירים למילואים, לסדירים יש את כל הציוד התקני, מילואים ניקים, אין להם כלום. אין להם כלום. אנא זה על הכיף כיפק, באמת לא יושב לך על הצבא, לא יושב לך פה על הכתפיים, נוח לך, אתה יכול לעמוד בכיף. הופה, הופה. אני בתור בן אדם שאוהב להיות משופצר, זה קריטי לי שיהיה לי את כל הציוד. אוקיי, אז יש מטר שכל בן אדם צריך, טלפון, טוש ופנקס, סכין יפנית, סכין רגילה גם צריך, זה מינימלי, סכין חילוד, חגורות וניפוץ שמשות, אלמנטרי. לדרמן, אלמנטרי, את אתה צריך, נכון? מצית אתה צריך, אלמנטרי. פנס קטן, פנס גדול, זה היום, היום הריק שלי. זה נתקע, רואה? לא תפרתי בחיים, בחיים שלי ציוד צבאי, כל הציוד הטקטי, הכל היום זה טקטי. רצועה טקטית, רצועה למאגי גם טקטית, פאוץ' ירח, יש 8 סוגים. פתאום מצלצל לך חייל ואומר לך, תקשיב, אני מחפש מנסה לטילים. אני לא יודע מה זה, טוב? שלח לי תמונה, אומר לו, אתה יודע מה יש לי כאלה? הבאתי לו אחד, אבל אדם בכה, בכה. קבלים תמונות עזה, שהם קיבלו את הציוד, וזה עושה שינוי. סיימתי את התיק שלך. הצלחנו להחזיר את הריצ'ראץ'. מעולה. יש לוחמים שמצלצלים ואומרים, תשמע, הבאת לנו 50 כיסוי שעון, זה עשה שינוי ענק. וזה כיף לדעת שכל מה שאתה עושה, כל החודש פלוס הזה, עושה שינוי מהותי. אני אומר לך, אין לי איך להיות לוחם, אני רוצה להילחם, אני רוצה להסתער, אבל אין לי איך. אז אומר לו, תבוא, אומר לי, איפה תבוא? אני פה, אני שם, אני... בכל מיני חורים. ואם אני יכול להגיע אליו ולתקן לו את הווסט, ושהוא ירגיש בטוח בזה שהווסט לא יקפוץ לו, לא ייפול לו, שום דבר לא יעוף לו, אני את שלי, למערכה הזאת, עשיתי.